טוב, היום אנחנו נכנסים לדיון על אנחנו עוזבים את המחשבה היוונית על השאלה שבעצם מה שמאפיין אותה בצורה זו או אחרת היא השאלה מהו המשטר הטוב, ואנחנו עוברים לנושא השני של ההרצאה הזאת של הקורס הזה, שעניינו הוא לא מהו המשטר הטוב, אלא מהו הצידוק לריבונות בכלל, וממילא מה גבולות הריבונות. זאת שאלה במובן מסוים אחרת לגמרי. אנחנו מתחילים מההנחה שריבונות, דהיינו הפעלה של כוח, ריבון הוא, אם לצורך העניין הוא מי שיש לו מונופול על שימוש לגיטימי באלימות, דיברנו על ההגדרה הזאת של המדינה בשיעור הראשון, אז אם זה ההגדרה של ריבונות, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם המסגרת הפוליטית, מה הצידוקים של המסגרת הפוליטית, ובהתאם לזה אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מן הצידוקים האלה, מה הם הגבולות שלה ומה הם גבולות הפעולה שלה. זאת בעצם שאלה אחרת לגמרי, והספר הזה הגדול של הובס במובן מסוים הוא התחלה של תמורה מעמיקה במחשבה הפוליטית ובסוג הפתרונות שהיא מציעה, וממילא גם פתיחה של מרחב שלם של שאלות ש יעלו מכאן ואילך, בהרבה מובנים כמו שתראו, אנחנו, העולם הפוליטי שלנו, הרבה מהמושגים שלו, הרבה מהמבנה שלו, הרבה מהשאלות שהוא שואל, הוא עולם שהוא תוצר, או שהמחשבה של הובס משקפת אותו. אז כך שאנחנו נכנסים במובן מסוים במסגרת הקורס הזה, שהוא באמת מבוא, ממש מבוא, לשאלה מסוג אחר, לטקסטים מסוג אחרים, ואם, כמו שאמרתי כל הזמן, עם הפנים לשאלות הפילוסופיות הקונקרטיות והרלוונטיות לעולם שבו אנחנו חיים. עכשיו, כדי לשאול את השאלה, האם יש צידוק, איזשהו צידוק למדינה, ומה הצידוק שלה, הובס עושה תרגיל מחשבה. והוא אומר, בוא נחשוב על האדם טרם היות המדינה, הובס יקרא לזה המצב הטבעי, לפני היות המדינה, ובעקבות זה אנחנו נשאל האם זה רציונלי בשבילו והאם זה מוצדק לעבור ממצב פרה-מדיני למצב מדיני. במובן מסוים, האם מצבו יוטב, ואם כן איך, ולאור זה נצדיק או נשלול צידוקים שונים של המבנה הפוליטי. והובס מתחיל פה מהלך שמכאן ואילך תהיה לו הרבה משמעות, של מרכיב אחד של המחשבה של אמנה חברתית, דהיינו כל אמנה חברתית, כל תורת אמנה חברתית מתחילה מהנחה מסוימת הזה שיש מצב טבעי, דהיינו מצב פרה-מדיני, שיש מעבר מהמצב הטבעי אל המצב המדיני, ואז יש את המצב המדיני. דהיינו, אנחנו מדברים פה על שלושה שלבים, ואנחנו מנהלים איזשהו תרגיל מחשבה, שעוד מעט נראה שיש לו רבדים גם יותר עמוקים מעבר לתרגיל מחשבה, כדי לשאול האם יש פה באמת צידוק למסגרת הפוליטית ומה אופי הצידוק שאנחנו נותנים לה. עכשיו, כשהובס חושב על המצב הטבעי, המצב הפרה-מדיני הזה, הוא חושב עליו במונחים, בתפיסות מסוימות על טבע האדם. מהו האדם במצב הזה? הוא מניח, בעצם אפשר להגיד, שתי הנחות יסודיות שיכוונו את המחשבה שלו. האחת, זה שבמצב הזה, וזה נכון לגבי כל אדם גם במצב הלא טבעי או המצב המדיני,
האדם יעשה הכל. הגורם המוטיבציוני הבסיסי שלו זה שרידות או הקיום שלו. זאת אומרת, הוא יעשה כמה שהוא יוכל כדי להתקיים, כדי לאפשר את הקיום שלו, כדי להעצים את הקיום שלו. זו בעצם הנחה בסיסית של הובס. הובס, אגב, כדי לא לקרוא קריאה שטוחה של הובס, בתפיסה הפסיכולוגית של הובס, הובס מבין שיש עוד מוטיבציות אנושיות מעבר לשרידות וקיום. אפשר להגיד, אנחנו יכולים לעלות עוד כל מיני מוטיבציות שעוד נעסוק בהן, למשמעות וכו' וכו'. אבל הובס חושב שזאת מוטיבציה דומיננטית, ושמן הראוי להתחיל איתה את הדיון. ההנחה השנייה שהובס מניח, זה שבמצב הטבעי הזה בני אדם באופן פחות או יותר הם שווים, ואני רוצה להסביר באיזה מובן הובס מדבר שווים. הם במצב שכל אחד מאיים על השני באופן שווה. זה שאתה, נגיד, קצת יותר חזק בנתונים הפיזיים שלך, קצת יותר מתוחכם ב-IQ שלך, לכן יש לך עורמה יותר וכו' וכו', לא נותנת לך ביטחון מיידי מול החלש, כי למשל אתה צריך לישון. תמיד תהיה, במצב הזה בעצם יש שוויון בסיסי של איום. כן? אין יחסי כוח לאף אחד בתנאים האלה שבהם הוא יכול לייצר מצב שהוא בטוח מהצד השני, והוא יכול לבטל את שוויון האיום ההדדי שקיים במצב הטבעי. אגב, תחשבו, אם רוצים אנלוגיה, כשמסתכלים על יחסים בין מדינות, אתה אומר, לא, דווקא ביחסים מדינות יש אסימטריה של איום. אין שוויון. מעצמה היא לא מאוימת על ידי איזה, היא אמנם תספוג איזה מכה, אבל אחרי זה היא תשמיד בנקל את הזה. אבל תחשבו, בתנאים שתהיה בהם, נגיד, הפצה של נשק השמדה המונית, כן, בעולם. ואז תגיע למציאות בעצם שכולנו שווים ביכולות האיום אחד על השני. כן, אפשר לחשוב שהמצב הבינלאומי ייראה כמו המצב הטבעי בתנאים של תפוצה בלתי נשלטת של נשק ביולוגי או נשק גרעיני. אבל אם נחזור להובס, במצב הטבעי לפי הובס, כולנו מאיימים אחד על השני באופן שווה. דהיינו, שום יתרון טבעי שיש לנו אחד על השני, וזה נכון שיש לנו יתרונות טבעיים בכוח, באינטליגנציה, שום יתרון טבעי כזה לא מקנה לנו ביטחון ביחס לאחר. אגב, אני רוצה להעיר הערה מתודולוגית מאוד חשובה בכלל לכל דיון במחשבה פוליטית. כל הוגה פוליטי רציני, יש לו תפיסה מסוימת על טבע האדם. יש לו תפיסה מסוימת על טבע האדם, גם במובן האמפירי של המילה. זאת אומרת, מה זה האדם? ולא רק זה, יש לו גם תפיסה מסוימת על מה זה חיים אנושיים באופן המלא של המילה, באופן המוצלח של המילה, מה זה חיים אנושיים ראויים. למשל, כשעסקנו בספר המדינה לאפלטון, ראינו שיש לו תפיסה מאוד מסוימת של טבע האדם. שהאדם, הנפש האנושית היא נמצאת בקונפליקט בין שלושה כוחות, בין הכוח המתהווה וכו', בין כוח הרצון לתבונה, ושבעצם הסלף, האני הזה, הוא יצור מורכב שיקבע את גורלו בהתאם למקום ולהיררכיה שהוא נותן לכוחות האלה בתוך נשמתו. יש תמונה מסוימת של מה זה אדם. כן, אצל אריסטו למשל ראינו גם תמונה מסוימת של מה זה האדם. האדם, כשהוא מופיע בצורה מלאה, בצורה האנושית שלו, הוא יצור שהוא מסוגל להעריך, לשפוט וכו' וכו', לכן הוא מדיני, מדיני בטבעו, באופן העמוק של המילה. להובס יש תמונה מסוימת של מה זה האדם, מה זה חיים אנושיים, ובמצב הטבעי הזה. אני רוצה להעיר שתי הערות שהן מאוד חשובות לפני שאני ממשיך בדיון של הובס, והן נוגעות לעניין. קודם כל, זה מאוד מעניין. הובס חושב
שאדם במצב הטבעי הזה הוא יצור עשוי. הוא כבר אדם. והמדינה או החברה היא כבר, נראה איך היא מתפתחת ולאן היא מתפתחת, היא כבר צירוף, חוזי, בין אנשים, בין יחידות שהן כבר כשלעצמם מובנות וכו' וכו'. יהיו טענות שעוד ניכנס אליהן מול הובס, שהיחס בין החברה והאדם הוא הרבה יותר מורכב ממה שהובס מתאר אותו. דהיינו, שהחברה היא לא רק הצטרפות של יחידים לתורך איזושהי מטרה, אלא במובן מסוים היא מכוננת אותם. היא מגדירה מה שהם. היא חודרת למבנים הכי בסיסיים של מי הוא האדם. כן? אפשר להגיד במונחים של מדעי החברה, הובס הוא דוגמה קלאסית לאינדיבידואליזם מתודולוגי. מה הכוונה אינדיבידואליזם מתודולוגי? שכל תופעה שחברתית שאתה רואה, אתה צריך לפרק אותה, אם אתה רוצה להסביר אותה, אתה צריך לפרק אותה למונחים של בני האדם שמרכיבים אותם, והמוטיבציות, הרווחים, ההפסדים, של כל אדם ואדם בתוך המערכת שאותה אתה מרכיב. כן? זאת אומרת, כמו שאנחנו נעשה בסוגים מסוימים של אנליזה מדעית, אנחנו נשאל מה זה להבין תופעה, אז להבין אותה, תופעה זה קודם כל לפרק אותה לחלקים הבלתי מתפרקים שלה. החלקים, נגיד, במונחים מושלים, האטומיים שלה. אז יש אצל הובס מונח מאוד מובהק של אטומיזם. למה אני מתכוון אטומיזם? החברה, איך שהיא נראית בינינו, אינה אלא אוסף של בני אדם, שהם כבר במצבם הטבעי עשויים, שהחברה לא חודרת למבנה הזהות שלהם עצמם, והם מחליטים, מסיבות רציונליות, לא רציונליות, להצטרף ולהקים איזו הוויה חברתית. אז זה הערה שתהיה לה משמעות אדירה לגבי תולדות המחשבה הפוליטית. התמונה הזאת האובסיאנית, וכשניכנס לנושא הרביעי שלנו, לשאלות של פוליטיקה של זהות, לאומיות, זכויות של קבוצות, זכויות תרבותיות וכולי וכולי, אנחנו נראה שיש זרמים שלמים שמערערים על ההנחה הזאת האנושית של הובס. הדבר השני, ההערה השנייה שהיא מאוד חשובה מול הובס, קשור להובס, זה תפיסה מאוד מסוימת ומעמיקה של איך בונים תיאוריה מוסרית ותיאוריה פוליטית. ומה שמאוד מעניין אצל הובס, וזה אתגר לכל מחשבה פוליטית ומחשבה מוסרית, הוא אומר לך את הדבר הבא, בוא נניח לצורך הדיון הנחה נכונה, שבני אדם, אם נרצה, ננסח את זה ככה, הם אגואיסטים. עכשיו אנחנו צריכים להניח, תראו, האגואיסט הכי מופרע היה רוצה שכולם חוץ ממנו יהיו אלטרואיסטים. נכון? זה אגואיזם מלא. כן? אבל את זה הוא לא יכול להניח. מה שהוא צריך להניח, שחוץ ממנו יש עוד הרבה אנשים אגואיסטים, ושהשאלה היא איזה מערכת כללים ייצרו, נקרא לזה עכשיו לצורך הדיון, אגואיסטים נאורים. מה זה להיות אגואיסט נאור? להיות אגואיסט נאור זה להניח שיש קבוצה שלמה של אנשים, כן? חוץ ממך, שגם יש להם את האינטרסים שלהם. והשאלה היא, האם יש לך דרך, כן? לעשות מקסימיזציה, לרבות כמה שיותר את הטוב שלך על ידי שיתוף פעולה. אם בכלל. זאת אומרת, השאלה, לא צריך להניח שום הנחות אלטרואיסטיות חריפות, לא צריך להניח שום חובה אפריורית, קטגוריאלית, של לעמוד מול הצו המוסרי, הבלתי תלוי. כל הדברים האלה זה מטאפיזיקה של, זה מטאפיזיקה מטורפת וזה פסיכולוגיה רומנטית. לא, בואו ניקח את הדברים כהווייתם, כן? יש איזה מובן של הובס כזה, בוא נוריד את כל את כל הקולסטרול מהסיפור הזה, בוא נסתכל על המצב האנושי. אנשים יעשו הרבה, יעשו את כמה שהם יכולים כדי להתקיים,
לשמור על הקיום שלהם. ועכשיו השאלה, וכל אחד יעשה את זה, הם כולם שווים, ועכשיו השאלה איזה מערכת נורמטיבית תיווצר מהסיטואציה הזו, מוסרית ופוליטית. כן? אפשר להגיד, נגיד בתוך המחשבה הבינלאומית שהיא מאוד אובסיאנית, אנחנו נקרא לזה ריאליזם מוסרי. מה זה ריאליזם מוסרי? זה אל תניח הנחות מיותרות על טוב ליבם של אנשים, אל תבנה מערכת מוסרית על ההנחות האלה, כן? תבנה אותה על תמונה מאוד ריאלית, מה שנקרא מפוקחת של המצב האנושי. עכשיו, יש פה תרגיל מאוד מעניין, פילוסופי, אנושי, של סוג מסוים של מחשבה שילווה את תולדות המערב, נרצה מהובס והלאה. כן? השאלה תהיה, בהנחה שבני אדם הם דורשי טובת עצמם בכל מה שקשור בשאלת הקיום, ושהם מכירים בזה שכל אחד אחר הוא גם דורש טובת עצמו, והם מכירים במובן בסיסי בעובדה שכל אחד מאיים על השני פחות או יותר בצורה שווה, בהנחה הזאת, מה יהיה רציונלי להם לעשות? ותהיה זהות, וזה יהיה הדבר המעניין, זה יהיה זהות בין המוסרי לרציונלי. כן, למשל, אם תיקח תמונה אובסיאנית של קונפליקטים בין מדינות, תגיד, עזבו אותנו עכשיו מפיוס, מהכרה באשמה, מרצון, כל הסיפורים האלה זה עורבא פרח, זה כענן, זה כן, זה חולף כמו ענן. ענן פורח, כן, זה בא והולך. תשאל האם הסכם כזה משרת את האינטרסים של שני הצדדים. אתה רוצה הסכם, בוא נדבר על מה האינטרסים שלהם. עכשיו, זאת שאלה מעניינת ואני אכנס לזה יותר מאוחר בדיון הביקורתי על הובס, האם באמת הובס קורא את המצב האנושי נכון. אבל זאת תמונה. עכשיו, הובס אומר את הדבר הבא. הוא אומר שבמצב הטבעי, אם אנשים נשארים במצב הטבעי, הם ייכנסו למלחמת הכל בכל, שלא יהיה להם בהם רגע של מנוחה. לא. מה פירוש על סמך משהו? בדיקות על חברות פרימיטיביות? לא. זו לא הנחה מופרכת. אתה יכול להגיד, אתה יכול להסתכל מה קורה במצב שאין בו ריבונות בכלל ואין בו חוק, ויש שוויון מאיים של כל בני האדם. יש לנו תנאים אנושיים כאלה שאנחנו יכולים להסתכל בהם מה קורה בהם. למשל, אתה יכול להגיד סוגים מסוימים של בתי כלא. מה זה בית כלא? אתה יכול להגיד מה זה בעצם, אני אגיד עכשיו פירוש מסוים למרחב הזה שנקרא כלא, שהוא מרחב מודרני. מה זה בית כלא? בית כלא זה שהחברה אומרת לקבוצה של אנשים, אתם לא רוצים לשמור על החוק, אתם רוצים להיות מחוץ לחוק. בוא נחזיר אתכם למצב הטבעי. כן? המצב הטבעי הזה, כמובן הוא גדור ויש לו אולי קצת כללים, אבל אנחנו במובן מסוים נשארים בחוץ ושם ישחטו אחד את השני, יאנסו אחד את השני, יהיה פחד מטמע. עכשיו אתה אומר, לא, תראה, גם בבית כלא יש ארגונים, יש חזקים, יש חלשים, מתארגנים לקבוצות. מהמצב הטבעי הזה נוצרות קואליציות, נוצרות כל מיני דברים, אבל זה לא כך ש אני אגיד לך איפה הטראומה הגדולה הפוליטית של הובס. זה המצב של מלחמת אזרחים, של אנרכיה. כן, רגעים שבהם אין שלטון בכלל. איך הם נראים? מה שהובס יגיד זה שאולי יש להם, אבל לא כדאי לבנות עליהם.
ובוא נגיד ככה, גם האנשים האלה שיש להם נגיד אמפתיה, שאובס לא חושב שאין כזה דבר, מאוד מהר כשהם יהיו מאוימים, הם ייכנסו למסלול הזה, בין אם הם רוצים אותו ובין אם לא, של מלחמת הכל בכל. כן? אגב, אתה רואה, יש לנו רגעים, הצצה לעולם אובסיאני, שחברות מתפוררות. הוא לא מאמין במוסר. הוא מאמין במוסר, עוד מעט נראה איזה מוסר. אבל כהוגה דעות פוליטי פילוסופי, הוא מאמין במוסר, ועוד מעט אני אתאר באיזה מוסר הוא מאמין. אבל הוא רוצה לבנות את המוסר לא על הנחות רומנטיות, על טבע האדם, א', וגם לא על איזה הנחה של מוסר מחייב אפריורי את האדם באשר הוא מצד איזה כוח תבוני או אלוהי או משהו אחר. לא. יש קשר מאוד עמוק בין רציונליות למוסר, אני עוד מעט אדבר על זה. כמעט זהות אצל הובס. עכשיו, במובן הזה, זה, אני לא אומר שצריך לקבל את הובס, אבל זה מהלך מעניין. יש לנו רגעים, אגב, איפה אנחנו רואים רגעים אובסיאנים? אתה מסתכל על חברות שהפילו את השלטון הקודם, ועוד לא נכנס שלטון. אני זוכר את הרגע הזה שאמריקאים פולשים לעיראק, הם מקים את הצבא העיראקי, הם מפוררים את כל מנגנוני השלטון הפנימי של זהו, ואז יש לך רגע שבו אתה לא צריך כל מיני סרטים פנטזיונריים של ניסויי מחשבה. אתה רואה את המצב האובסיאני מול העיניים. פשוט הוא נפרס לפניך באימה אדירה. באימה אדירה. אגב, זאת שאלה מעניינת, האם הובס חושב האם הוא מייצר תמונה התפתחותית היסטורית? וכנראה שלא, הוא לא אומר לך, תשמע, קודם היה המצב הטבעי, ואחרי זה אנשים עברו למצב הטבעי. אגב, הוגה אחר שלצערי לא נלמד אותו, כי אין לנו זמן לעסוק בכל הדברים המעניינים שצריך לעסוק, רוסו. לרוסו יש דימוי אחר לגמרי של המצב הטבעי. כי הפוך. במצב הטבעי האדם הוא יצור שונה לחלוטין אצל רוסו מההפך. הוא יצור טהור, הוא יצור נקי. מה שמשחית אותו זה המציאות החברתית. הוא לא מתחרה על משאבים, יש מספיק לכולם במצב הטבעי. הוא לא עושה השוואות בינו לבין אחרים. צריך לקרוא את התמונה של רוסו על מה זה האדם הטבעי. כן. אבל להובס יש תמונה מאוד מסוימת משלו על האדם הטבעי. וזה נכון שתפיסות שונות, גם לוק, שאותו כן נלמד, יציב תמונה אחרת של המצב הטבעי מהובס, וממילא גם יהיו לה תוצאות פוליטיות שונות. אבל אני יכול להגיד ככה, יש להובס תמונה, הייתי אומר, מפוקחת, אפשר להגיד פסימית, אם כי הובס לא חושב שהיא פסימית. ההפך, הוא חושב שאם נחשוב במונחים האלה נצא עם משהו מאוד מועיל, יציב, מעניין, אבל מפוקחת מאוד, ריאלית. שאחרי זה יהיו לה השלכות מאוד עמוקות על תורות מוסר ותפיסות ויחסים בינלאומיים בכללה. עכשיו, מה שהיא קבע במצב הטבעי הזה, מה שיקרה במצב הטבעי הזה, שהובס קרא לו את המשפט המפורסם, האדם לאדם זאב. כן, יש כאלה שאמרו שזה אלבון לזאבים, המשפט הזה. כן, שזאבים הם דווקא לא מתנהגים איך שהובס מתאר את בני האדם במצב הטבעי. כן. הם דווקא הרבה יותר בסדר מבני האדם. למשל, הם לא תוקפים זאבים אחרים. כן. אבל כן, אז הובס מתאר את המצב הטבעי הזה בצורה הזאת, והוא אומר, עכשיו, מה שיקרה במצב הטבעי, היות ויש שוויון בין אנשים, אתה אף פעם לא תצליח להשיג מידה גדולה של ביטחון. כדי להשיג מידה גדולה של ביטחון, תצטרך להשמיד עוד יותר ועוד, להיכנס למהלכים של מכות מנע, כן?
עוד יותר ועוד יותר חריפים כדי להגן על עצמך. אנחנו יכולים לראות הידרדרות לתנאים שבהם בעצם לא יישאר מעולמך כלום חוץ ממאבק ההישרדות שלך מול האחרים. לעולם לא תשיג ביטחון, בטח שלא שלום. עכשיו, הערה מעניינת על המצב המוסרי במצב הטבעי, ופה הובס נכנס לקטגוריה, אני אקריא חלק מאוד קטן מה שהובס קורא הזכות הטבעית. והוא אומר ככה, במצב הזה, הטבעי הזה, לכל אדם, אני קורא מההתחלה של פרק 14 בלוויתן, כמובן זה הספר המרכזי, אני הזכרתי כבר בשיעור שעבר, יצא עברי, תרגום עברי של כל הספר עכשיו, תרגום מאוד יפה, מעניין, עם הרבה הערות ומבוא מעניין, ואני קורא בתרגום הישן, מההתחלה של הפרק ה-14 בלוויתן, הוא אומר, זכות טבעית מהי? היא החירות אשר לכל אדם להשתמש כרצונו, בכוחו שלו לשם שמירה על טבעו שלו, כלומר על חייו, ועל כן גם לעשות כל דבר שעל פי שיפוטו ושכלו יראהו כאמצעי מועיל ביותר לכך. זאת אומרת, במצב הטבעי הזה, לכל אדם יש את הזכות המלאה לעשות כמה שהוא יכול כדי להגן על עצמו באופן שהוא מבין הכי טוב את התנאים שיגנו עליו בצורה הכי טובה. כן? יש לו את החירות המוחלטת לעשות הכל כדי לשמור על טבעו, דהיינו על חייו. איך שהוא מבין את היכולת הזאת, את התנאים לכך, איך שהוא מבין מה יועיל לו ומה לא יועיל לו בעניין הזה. זה המצב שבו הוא נמצא. דהיינו, זה לא רק תיאור, וזה מאוד חשוב, זה לא רק תיאור של מציאות, זה גם תיאור נורמטיבי של מציאות. דהיינו, בתנאים האלה, בתנאים של המצב הטבעי הזה, יש לכל אדם את הזכות המלאה להשתמש בכוחו, ובחירותו לעשות כמה שהוא יכול כדי להגן על עצמו, להגן על טבעו, ולנקוט באמצעים שהוא חושב שהם יועילו לכך. זהו, אין עליו שום מגבלה אחרת. זה לא רק, שוב, זו זכותו של האדם, זה לא רק תיאור עובדתי, זה תיאור נורמטיבי. בתנאים האלה יש לו את הזכות המלאה לפעול איך שהובס מתאר, כזכות הטבעית שלו. עכשיו, הובס אומר, וזאת הערה מאוד חשובה, שבתנאים האלה קיימים גם מה שהוא יקרא חוקים טבעיים. לא רק זכויות טבעיות, אלא חוקים טבעיים. חוקים טבעיים, דהיינו, כללי יסוד רציונליים, שחלים על האדם במצב הזה. והובס אומר, יש שני כללים טבעיים, ואני אקרא את שניהם. זה מה שהוא קורא חוק הטבע הטבעי, חוק טבעי, לא זכות טבעית, אלא חוק טבעי. כל אדם, אומר הובס, חייב לשאוף לשלום במידה שתקווה לו להשיגו. וכשאינו יכול להשיגו, זכאי הוא לבקש ולנצל את כל אמצעי הסעד והיתרונות של המלחמה. מה אומר לך הובס? במצב הטבעי אדם לא מנהל מאבק לשם מאבק. אין לו עניין להילחם. ההפך.
אם הוא חושב ששלום יועיל לו יותר, אז כדאי לו לשאוף לשלום. אבל אם הוא מניח שלא יהיה שלום, או שהשלום יאיים עליו, למשל הוא ייתן לצד השני אפשרות לצבור כוח כדי לתקוף אותו, אז הוא יכול להיזקק למלחמה בכל רגע. אבל זה העיקרון הראשון. העיקרון הראשון בעצם, חוק הטבע הראשון בעצם הופך את המלחמה לאמצעי רציונלי, דהיינו לאמצעי להגנה, להגנת הקיום. כן? אגב, זה לא אומר, שוב אני אומר, זה לא אומר שמה שמותר לך זה רק מלחמות מגן. אתה יכול לתקוף את השני בשטחו, אתה יכול להפתיע אותו כשהוא ישן, אתה יכול לבוא אליו. ברגע שאתה חושב שאין מציאות של שלום. עכשיו החוק הטבעי השני. יהי אדם נכון, כשגם אחרים נכונים לכך, לנטוש את זכותו זו לכל דבר, במידה שימצא לנחוץ למען השלום ולשם הגנה על עצמו, ויהי מסתפק באותה מידה של חירות כלפי בני אדם אחרים, שהיה מניח בידם ביחס לעצמו. אני אסביר את החוק הזה, הוא חוק מעניין. במובן מסוים, הצירוף של החוק הראשון והשני מאפשרים את המעבר מהמצב הטבעי למצב החברתי, ואני רוצה להסביר את זה. אומר רובס את הדבר הבא, הרי מה הבעיה, הוא אומר לך ככה, אם אתה, זה רציונלי מבחינתך, לוותר על הזכות הטבעית שיש לך, ומהי הזכות הטבעית שיש לך, זה לנקוט בכל האמצעים הנראים לך כדי להגן על טבעך ועל קיומך, כן? זה רציונלי מבחינתך לוותר על הזכות הזאת, בתנאי שהצדדים האחרים ויתרו עליה במקביל. נגיד ככה, משל למה הדבר דומה? זה רציונלי למשל מבחינתך להתפרק מהנשק הגרעיני שלך, בתנאי שכולם מתפרקים מהנשק הגרעיני שלך. זה יוריד את העלות שלך, זה יוריד גם את יוריד עלויות, זה מאוד רציונלי. אלא מה? בתנאים האלה יש בעיה מאוד רצינית של מה? נגיד במונחים של המצב הטבעי, בעיות תורת משחקיות קלאסיות, מה? אמון, בדיוק. בתנאים האלה יש בעיה אדירה של אמון. דהיינו, כל התפרקות שלך היא עילה לצד השני לנצל את המצב הזה, בין היתר בגלל שהוא לא מאמין שבאמת התפרקת. הוא לא מאמין שאתה באמת ויתרת על הזכות שלך להיות במצב הזה, והיות ושני הצדדים לא מאמינים אחד לשני, הם יגיעו לתוצאות הרבה יותר גרועות ממה שהם היו מגיעים אם הם הייתה ביניהם קורדינציה מסוימת, כמו בדילמת האסיר המפורסמת. כן, הובס פה מבין יפה יפה את הבעייתיות של המצב הזה מהבחינה הזאת. דהיינו, זה רציונלי בשבילך לחתור לשלום כשאין צורך במלחמה, וזה רציונלי בשבילך לוותר על הזכות שלך אם האחרים יוותרו על הזכות שלהם, הזכות הטבעית שלהם, אבל בתנאים של המצב הטבעי אין שום דבר שיכול בעצם לאפשר את שני המהלכים הרציונליים האלה, ואז אנחנו ניגרר בכל מקרה למלחמת הכל בכל. פה נכנס הצידוק לריבון. זה המהלך המעניין שהובס עושה. אומר לך ככה, למה מוצדק שיהיה ריבון, או מהו הריבון? הריבון הוא אותו גורם ששני הצדדים מוסרים לו את אמצעי האלימות שלהם,
והוא מספיק חזק כדי להבטיח את ההדדיות החוזית של הפעולה הזאת עצמה. בוא נגיד ככה, פה יש דבר מאוד מעניין מבחינת התפיסה האתית. זה שהלגיטימיות של הריבון, הלגיטימיות המוסרית-פוליטיות של הריבון, והעוצמה של הריבון, הם תלויים אחד בשני, הם באים כאחד. דהיינו, זה לא מוסרי למרוד בריבון, זה לא מוסרי להפר חוזה, הבטחה, שיש מישהו שיכפה את ההדדיות של ההבטחה הזאת על הצד השני, אבל צריך לזכור, זה דבר מאוד מעניין. ברגע שהריבון מאבד את יכולות הכפייה שלו, הוא ממילא מאבד גם את הלגיטימציה שלו. זה לא מוסרי, זה לא רציונלי. נכון, אבל פה יש קישור מאוד עמוק אצל הובס בין להיות רציונלי ללהיות מוסרי. כן. היינו, מה הובס אומר? בעצם הובס אומר לך, תשמעו, כן, אני אמרתי, מבחינה, נגיד ככה, מבחינה פילוסופית, פוליטית, אתית, זה אתיקה של אגואיזם נאור. זאת אומרת, מה אגואיסט כשהוא רציונלי עושה? לאיזה מסקנות הוא יגיע, לאיזה הנחות הוא יגיע וכו' וכו'. כן, אתה יכול להגיד, אגב, אנחנו חיים בעולם שבו בעצם בעיית חוסר האמון מייצרת מצב שבו כל הסכם יהיה תלוי בזה שיש כוח חזק יותר שהצדדים מעניקים לו באיזשהו מובן את אמצעי האלימות שלהם שיכפה את ההדדיות של ההסכם. מוכר? שאלה מעניינת. כן, סיטואציה, אתה יכול להגיד, תשמע, יש מצבים כאלה חריפים של חוסר אמון בין שני צדדים, ובסופו של דבר צריך לזכור שחוסר אמון זה תמיד באופן אנושי נבואה שמצדיקה את עצמה. כן? כי אם אתה מתי, אם יש לך חוסר אמון כלפי השני, אתה פועל פעולות כאלה שהוא יפעל בהתאם לפעולות שלך, שהם יצדיקו את חוסר האמון שלך, שהם יחריפו, אנחנו מבינים את האסקלציה הזאת של המצב. ואז אתה אומר בעצם, הדרך היחידה לצאת מהמעגל הזה, ממעגל הטירוף הזה של חוסר אמון, זה בכניסה של צד שלישי שיבטיח את ההדדיות של ההסכמה החוזית של השקט שיושג. בעצם, מה זה מדינה? עכשיו אני אסביר, מה זה מדינה לפי הובס? מדינה זה הגורם שכל הצדדים במצב הטבעי מעניקים לו את המונופול על אלימות, דהיינו, בשפה אחרת, הם מוותרים על זכותם הטבעית לשפוט ולנקום ולהקות מכות ננה וכו' וכו', להילחם על קיומם, מתוך הנחה שבאקט הזה הם ייצרו ריבון חזק מספיק שיהפוך את הוויתור על הזכות שלהם לרציונלי, דהיינו שהוא יטיב את מצבם. יכול להגיד, אם נדבר על, נניח עכשיו, בוא ניקח את המערכת המדינית, איך שאנחנו מכירים אותה, בכל מדינה ריכוזית, מה עושים אזרחים? הם מבטרים על זכות הנקם שלהם, ועל זכות השיפוט שלהם. אם מישהו פגע בהם, יש להם זכות להגן על עצמם באיום מיידי, אבל אחרי שמישהו פגע בהם, הם לא אומרים, טוב, עכשיו אני צריך לחדש את כוח ההרתעה שלי בשכונה. כן, או לנקום במישהו הסבא, הם רצים למשטרה וממלאים תלונה ואז מתחילים תביעות וככה וככה. למה? למדינה יש, היא הגוף ש... עכשיו, מה קורה במדינה שבה המדינה עצמה היא חלק ממעגל הנקם? כן? נגיד אתה בסיציליה באיזשהו מקום, לא רוצה להוציא שם רע, כן?
אבל אתה אומר, נגיד שבחסלים שם שופטים ושוטרים, כן? בעצם המדינה היא לא גורם מספיק חזק כדי לעצור את האסקלציה של מעשי הנקם ההדדיים, ופעולות ההרתעה ההדדיות היא חלק מהסיפור הזה, ואז היא נכשלה כריבון. אין שום סיבה להישמע לה, לפנות אליה וכו' וכו'. סיבה לא רק פרקטית, גם סיבה מוסרית, אין שום סיבה לפנות אליה. כן? הבעיה פה היא בעיות קואורדינציה מאוד מסובכות ומאוד חמורות של הפעולה הזו. כן? כן, בבקשה. שאלה יפה מאוד. שאלה יפה מאוד וחשובה מאוד. שזה בעצם יתנו אנרכיסטים מול הובס. אנרכיזם יגידו, על מה אתה מדבר? אין פה שום מהלך רציונלי. אין פה שום מהלך רציונלי, למה? הרעות שיגרמו לך מהמדינה שלה מסרת את הכוח, הן יהיו הרבה יותר חמורות מהרעות שאתם תגרמו אחד לשני. כן? או, יש פה שתי טענות, פה אנחנו קצת מקדימים את הדיון הביקורתי, אבל יש פה שתי טענות אפשרויות מול התמונה הרציונלית של הובס. אחת היא ככה. בעצם מה עשינו? קודם כל, הלוויתן הזה לא יגן עלינו, הוא יאכל אותנו. הוא הרבה יותר מסוכן מכל אחד מאיתנו. למה? כי אמצעי הכוח שיש בידיו הם הרבה יותר גדולים מכל מה שהיה לנו לכל אחד בנפרד מול השני. א', ב', עוד יותר חמור. עכשיו מה שעשינו זה לא פתרנו את בעיית המצב הטבעי, שדרגנו אותו למצב בין מדינתי, שזה קטלני במיוחד. כן. עכשיו אתה מדבר על כוחות הרס שאף אדם לא יוכל להשיג. אתה מדבר על תעשיות שלמות, אתם יודעים, רוב ההשקעות שהעולם עשה כקולקטיב, זה אנחנו יודעים, בכספים, במדע, בכל מיני, הם לקראת המלחמה, הם אל המלחמה, ותבוא המאה ה-20 ותוכיח שהמצב הטבעי בין מדינות הוא הרבה יותר אלים ומסוכן לבני אדם מהמצב הטבעי בין פרטים. ופה תהיה טענה מאוד מעניינת מול כל המבנה הזה של הובס. כן? אבל אני אכנס אליו, אבל זאת, יש פה טענה משני כיוונים, אחד מהכיוון האנרכיסטי, שבעצם הובס, אין פה שום דבר רציונלי בפעולה הזאת. והשנייה, מהכיוון, נגיד ככה, של זה שבעצם לא פתרנו את המצב הטבעי, רק שדרגנו אותו ליחסים בין יחידות פוליטיות, מדינתיות, שהוא כבר מביא אותנו לדרגים של אלימות שלא שיערו מבותינו במצב הטבעי. כן. עכשיו הנה התשובה האפשרית של הובס, תשובה מעניינת, והיא אומרת ככה. הריבון שרוצה לשמור על כוחו, יודע שפעולה שלו נגד האנשים שמסרו לו את אמצעי האלימות, תביא למרידה כללית ולהתפוררות שלו. כן? דיינו, יש מערכת פה איזונים מאוד מסובכת ומאוד עדינה של יחסי כוחות בין הריבון והנתינים. כן, זאת תשובה אפשרית, ותשובה נוספת תהיה מאוד מעניינת, והיא שזה לא נכון ביחסים בין מידתיים, אנחנו נגיע למאזן אימה, נגיע לאחת משתיים, או במדינות, להבדיל מיחידים, יהיה פערים עצומים בין היחידות, והפערים האלה יבטיחו את השלום. כן? תראו, מלחמה מתחילה תמיד כשצד אחד חושב שיש לו סיכוי לנצח. אבל כשהצד השני חושב שאין לו סיכוי לנצח, הוא לא פותח במלחמה. לפחות לפי התיאוריות האלה. ואז,
יגידו האובסיאנים, אל תבלבל, קודם כל יש לנו תשובה טובה לאנרכיסטים ויש לנו תשובה טובה למצב הבינלאומי. כי במצב הבינלאומי ייווצרו שני מצבים, שתי אפשרויות. אחת, תהיה אסימטריה של כוח בין יחידות פוליטיות שהיא תבטיח את השקט. ולהבדיל מהמצב הטבעי, אין שוויון בין היחידות הפוליטיות. זאת תשובה אחת, ותשובה שנייה, לא פחות מעניינת, שבתנאים של סימטריה של כוח, יש מאזן נעימה כזה שאף אחד לא יפעיל את הכוח. למה? בגלל שיכולות ההשמדה הן בלתי רגילות. אז אחת משתיים לא ניכנס למצב הטבעי. זאת תהיה התשובה, נגיד, למבנה האובסיאני, לטענה האובסיאנית. כן, אתה רצית לשאול משהו. כן. נכון. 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 אתה יכול להגיד, אחד הבעיות הגדולות עם אנרכיסטים, תראו, אנרכיסטים יש כל מיני גרסאות למחשבה אנרכיסטית. וצריך לקחת אותם ברצינות במחשבה פוליטית. אבל יש שתי גרסאות. גרסה, אחת הגרסאות הקלאסיות של אנרכיזם זה מין חזרה למצב טבעי שהוא לא אובסיאני, אבל של הסתפקות, קיום שבטי, וולונטרי, של יחידות שמספיקות לעצמם. הן לא צריכות חוק. כן? יש מנהם מקסימום סכסוכים קלים שאנשים מגיעים לפשרות אחד עם השני בלי איזה, בלי המגף של המדינה. אבל אז, אבל אנחנו יודעים שכל התפתחות דרמטית של ציוויליזציה צריכה חוק. דהיינו, מה עושה החוק? החוק מתאם ציפיות ועושה, ברגע שאתה נכנס לחלוקת עבודה מסובכת בין אנשים, ש-X עושה את זה ו-Y עושה את זה, ואתה צריך לייצר מערכת של קורדינציות, קורדינציה מאוד מסובכת של חלוקת עבודה הולכת ומתמקצעת, שמאפשנת חברות מפותחות, אז אתה צריך את המסגרת הזאת שנקראת מדינה. וכו'. אגב, יש גרסאות אחרות של אנרכיזם, שהוא ליברטני, ניכנס לזה כשנגיע לבעיות של צדק, שהוא תן למערכת של השוק החופשי לנהל את כל הסיפור הזה. כן? אבל אנחנו יודעים כמה המערכת של שוק חופשי בלי הגנה מדינתית היא ברוטלית, בפערים שהיא יוצרת וכל מיני שאלות אחרות. אז יש לנו מה להגיד, יש לנו דברים מעניינים להגיד על אנרכיזם. אבל אין ספק שמה שהשאלות שאנרכיזם מעלה נוגעות לעצם הליבה של התמונה של הובס מצייר כמעבר הרציונלי ממצב פרה-מדיני למצב מדיני. כן? זה, יש פה שאלה. ואתה יכול להגיד, אתה יודע מה, בהסתכלות על המאה ה-20, נגיד במונחים של אלימות בין מדינתית, אתה תוהה. זה באמת מעורר תהייה מאוד רצינית, אבל מקור התהייה זה כנראה לא בשאלה אם זה משתלם להיכנס למצב הפרה-מדינתי, אם למצב המדינתי זה שהובס לא מבין בני אדם. זאת הבעיה, אם אתה שואל אותי, זאת הבעיה היותר עמוקה שלו. הוא פשוט, בוא נגיד ככה, הוא מתעלם מיסודות, ממוטיבציות אחרות של המצב האנושי שאנחנו צריכים לדון בו. כן, את רוצה לשאול. שלא קיימים ביחסים בין מדינות, יכול
אוקיי. הייתי יכול לחשוב נגיד על מצב שדווקא יחסית של כוח, הייתי יכול לגדול לאכול את הקטן בלי שום בעיה, כי מה אכפת לו? במדינה הגדולה למחוק את כל המדינה. אפשר לחשוב גם איזה מדור הזה של חוסר איזון לא טבעי, אבל איך זה לא קורה? אולי מדינות זה לא אנשים. לא, גם הובס, בתנאים כאלה הובס לא יחשוב שהגדול יטרוף את הקטן. הגדול יטרוף את הקטן כי הוא חושב שאין דבר כזה קטן. כי כשהוא ישן, הקטן עוד יחטיף לו, אז כדאי לטרוף אותו לפני שהוא מחטיף. כל עוד אני חזק, מה שנקרא. כן, אבל אני יודע מה, אין שום סיבה שאמריקה עכשיו תלך ותטרוף, אני יודע מה, את פנמה. למרות ש, זאת אומרת, היא יכולה להתערב בזה, אבל נגיד במונחים של, נניח שזה משיקולי כוח קרים. סתם, זה סתם מסע צייד מיותר, נגיד במונחים של, כן. נכון, נכון, אבל נגיד ככה, אז אנחנו נצטרך לחשוב, האם באמת להובס יש תמונה של המוטיבציות האנושיות לטוב ולרע? ופה, כן, בבקשה. מה? סליחה? בסדר. אוקיי, זאת שאלה מעניינת, מה מניע את האמריקאים ללכת לעיראק, אבל נניח שזה הפירוש. כזה מייקל מור, כזה מייקל מור בהגדלה, הוא לא צריך כל כך, הוא מספיק מדבר לעצמו בצורה חריפה, נניח של זה, זה עדיין לא מצב של הקלאסי של הסימטריה, שהגדול סתם פשוט טורף את הקטן. עניין של תקופות הקודמים, לא היו חסר מסעות צייד. נכון, בסדר, זה נכון, כן. נכון. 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 עכשיו אתה יכול להגיד דבר מאוד מעניין, שיכול להיות שיהיה מצב מדינתי. אנחנו יכולים לתאר אולי הקמה של מדינה כלל עולמית, שבה כל המדינות יבינו שהאיום שהן מייצרות אחד על השני הוא מסובך מדי, והם ייצרו בעצמם איזה ריבון על, כן, שיכפה עליהם, כן, זה באמת אוטופיה. אבל אנחנו יכולים להראות איזה לוגיקה כזאת של התחברויות שיופעלו בתוך המנגנון הזה. יש ניסיונות פושטים כאלה קיימים. נכון. זה נכון. אבל עוד לא ראינו שמדינות הפקידו בידי האומות המאוחדות את אמצעי האלימות שלהם. כן, זה לא כך שמה שנקרא, הם הכינו, הם עכשיו הלכו והכנו בחניונים הגדולים של האום את כל, את כל יחידות השריון שלהם. זה עוד לא קרה. או הכניסו במחסנים שם את כל היכולות הגרעיניות שלהם. והם לא יעשו את זה בין היתר כי הם חושבים שהם יהיו הפריירים היחידים שיעשו את זה. אלא אם כן תיווצר מצב אופסיאני. של הריבון הזה כבר יהיה כזאת עוצמה שהוא יוכל לכפות את זה על עצמם, אבל אז תהיה שאלה מאוד רצינית, האם הריבון הזה יהיה מזה שיהיה, הרי גם לא יש אינטרסים. הוא לא מחזיק כוח אדיר כזה שהוא כבר מאיים, נגיד הטענה אנרכיסטית, אבל ברמה גלובלית. תראו, אני רוצה, אנחנו עוד ניכנס אתם מעלים שאלות מאוד מעניינות על הובס. ויכול להיות שיהיה שם, אחד הדברים שמעניינים אותי אולי בסוף הקורס לראות, כמה נשארו הובסיאנים. תראו, הובס מדבר להרבה אנשים, לא כל כך אליי, מסיבות מורכבות, אבל אין ספק, אתה קורא את הספר הזה ואתה, כן, הוא באמת קלאסי, במובן החזק של המילה. איך באמת ריבון כזה לא לשמור על האינטרסים של...
של שאר העולם. של בני האדם. בואו לא ניכנס עכשיו לריבונות כלל עולמית, שהובס לא חשב עליה. אבל של... כן. מה שקורה זה שלריבון יש אינטרס לשמור על האינטרסים האלה, בגלל שעצם העוצמה שלו תלויה בזה שהוא שומר על האינטרסים האלה. ואני רוצה להגיד ככה, בוא נשלים את התמונה האובסיאנית. מה שבינתיים עשינו זה ככה, תיארנו איך הובס מתאר את המעבר מהמצב הטבעי למצב המדינתי. אני רוצה שנייה לתאר טיפה יותר טוב את המצב המדינתי, איך שהובס מבין אותו. תראו, להובס יש מדינה אבסולוטית. הוא לא פשיסט והוא לא טוטליטריסט. אני אסביר למה אני מתכוון. באיזשהו מובן הוא מניח את יסוד הליברליזם כבר בתוך המחשבה שלו. אחת, אני אדבר על המאפיינים הקלאסיים של הליברליזם שנמצאים במחשבה שלו. האחד זה שהלגיטימציה של איזשהו ריבון נובע מזה שמישהו נתן לו מרצונו את הזכות שהייתה לו. האמנה. אגב, במובן הזה, המשטר המלוכני, הובס שכתב את הטקסט שלו, באיזשהו מובן כדי להגן על סוג מסוים של מלוכה, תבינו שמשטרים מלוכנים מאוד לא אהבו את הספר הזה, והובס אולץ לגלות מאנגליה בגלל התיאוריות הפוליטיות שלו, כי משפחת מלוכה לא חושבת שהזכות שלה נשאבת מאיזושהי אמנה בין האזרחים. היא חושבת על זכות אלוהית, על זכות מורשת וכל מיני דברים אחרים. אז דבר ראשון, זאת ההנחה הקלאסית של הליברליזם. דהיינו, מקור הסמכות של הריבון הוא הסכמה. הסכמה של כל יחיד ויחיד לסמכות הזאת. אין לו סמכות אלוהית מראש וכו' וכו'. הדבר השני, וזה מאוד חשוב, זה שהתפקיד של הריבון הוא הגנה על האינטרסים והזכויות של הפרטים. והדבר השלישי, שזה באיזשהו מובן יסודות הליברליזם, זה שהפרטים האלה שמקנים לריבון את הזכות על ידי אקט של הסכמה רציונלית, ושתפקיד הריבון להגן עליהם ולהגן על זכויותיהם, הפרטים האלה הם עשויים, הם פרטים מלאים או טרם היות הריבון. במובן הזה, הובס, למשל, בהנגדה לאפלטון, הוא לא פשיסט. למה אני מתכוון פשיסט? הוא לא רואה את היחידים בתוך מדינה בתור איברים של איזה אישיות אחת שנקראת המדינה. הובס חושב, למשל, הוא לא פשיסט, אמרתי שהוא גם לא טוטליטריסט. למה אני מתכוון? הוא לא בעד משטר טוטליטרי. מה שמאפיין משטר טוטליטרי זה שהוא חודר לכל מנגנוני החיים עצמם. כן? עצם זה שיש, אני יודע מה, מועדון שחמט שלא קשור למדינה, זה כבר מאיים על המדינה. המדינה צריכה לראות בו כפעילות של המפלגה. כן? המדינה הטוטליטרית היא חודרנית, היא פולשנית. המדינה של הובס היא לא חודרנית. למשל, אין למדינה זכות לעצב אמונות ודעות של אנשים. יש לה מונופול על אלימות. היא אגב, וזה מאוד מטריד את הובס, הובס מאוד טרח וטהה על האחידות של הריבון. ולכן הכנסייה מאוד הפריעה לו. זאת אומרת, הרעיון הזה שבצד הריבון יש עוד ריבון, שהוא לא כפוף לריבון, ושהוא פועל שם בשם האל, בתוך המרחב הציבורי, בשבילו זה היה מתכון למלחמת אזרחים.
ומה שהובס עושה, אגב, זה אחד הדברים המעניינים, והלוואי והיה לנו זמן לטפל בהם, כי אפשר באמת את הטקסט הגדול הזה ללמד לפחות שנה שלמה, זה שהובס, החלק השני של הלוויתן, מוקדש לפירוש התנך, והוא רוצה להראות דרך קריאת התנך בעצמו, שהתנך עצמו מקבל את הסמכות המוחלטת של הריבון האזרחי. איך עושים את זה? זה מעשה קסמים פרשני מאוד מעניין. אחת הבעיות הגדולות של הובס אומר לך, מה קורה אם בתוך מדינה ריבונית יש מישהו שמביא מה שנקרא מהלך נוקאוט, וזה אלוהים ונציגיו אמרו לי לעשות ככה. אני לא חלק מהחוזה לעניין הזה. הוא אומר, הוא מבין שהדת היא מסכנת את היציבות הריבונית. ובעיקר לא רק דת, אלא כיתתיות דתית. כי אף פעם אין דת בלי כיתתיות דתית. כן, אף פעם אין גרסה אחת לדת. תמיד יהיו כנסיות בתוך הדת. כן? יהיו הליטאים והמתנגדים, והחסידות הזאת והחסידות הזאת. אין דבר כזה שיהיה לך איזה גוף וכו'. יהיה מציאות, אם הריבון לא יכול לתת סתירה מצלצלת, סתירת לחי מצלצלת לכהן, כן? ולהעמיד אותו במקומו כהתארגנות וולונטרית פרטית, אבל שאין לה סמכות, אז לא תהיה ריבונות. מאוד, מאוד חשוב לו, הוא לא מעוניין בהתערבות בענייני אמונות ודעות, הוא מעוניין במובן מסוים בחופש דת, אבל הוא לא מעוניין בהיווצרות של מציאות של ריבון בתוך ריבון, בתוך ההוויה המדינית. ואחד הדברים המעניינים בספר הזה על לוויתן, שעכשיו במהדורה החדשה שלו, העברית, יש כבר גם את הקטעים האלה, זה החצי השני של הספר הזה שרובו ככולו מוקדש לפירוש המקרא. אגב, מאוד מעניין את הובס, והובס לא רוצה להצהיר על עצמו כאתאיסט, והוא כנראה היה אתאיסט, אבל הוא לא רוצה להצהיר על עצמו כאתאיסט. הוא רוצה להציג את עצמו כאדם מאמין, גם חסר לו לא להציג את עצמו כאדם מאמין, גם מסיבות של הביטחון האישי שלו, אבל גם מסיבות שהיכולת שלו לשכנע אנשים בפרוגרמה הפוליטית שלו. הוא שואל את השאלות המעניינות ביותר על סמכות ההתגלות. שאלות מאוד מעניינות. כן, הוא שואל, איך יש להתגלות סמכות ביחס למי שלא חווה אותה? שאלה בסיסית בתפיסת הסמכות של הדת. ודיון מאוד מעניין, גם פירוש מאוד מעניין של המקרא, והוא טוען בעצם, כשאתם מסתכלים, שלומדים את התורה טוב, רואים שיש שתי בריתות. יש את הברית בין אלוהים לבין משה, ויש את הברית בין העם לבין משה. והכוח המחייב של משה כריבון לא נבע מזה שהוא הופיע עם התגלות, אלא מזה שהעם הסכים שההתגלות שלו מחייבת. יש אגב דיון נורא מעניין על סמכות כתבי הקודש, שאלות מאוד מעניינות, כולל אם אני זוכר גם אחד הניסוחים היפים ביותר על שאלת הנבואה, וזה איך נביא יודע להבחין בין שתי טענות. אלוהים נגלה אליי בחלום, טענה ראשונה, וטענה שנייה, חלמתי שאלוהים נגלה אליי. אתם מבינים את ההבדל העצום בין הטענות האלה? זה כמו ההבדל בין לצאת לטיול חלומי לבין לחלום שהיית בטיול. אז יש פה דיון מאוד חשוב בתיאולוגיה, או בתיאולוגיה פוליטית, ביחס בין תיאולוגיה לפוליטיקה. ואין מה להגיד, אנחנו בתוך מציאות שהקטעים האלה הם מאוד רלוונטיים להוויה שלנו. כן, מה המקום של הסמכות של הדת בתוך מדינה ריכוזית? ואיך הדת מעכלת אותה ומתמודדת איתה ויכולה להתמודד איתה? כשאלות קלאסיות של המחשבה הפוליטית. אבל צריך להבין שחלק ממה שהובס עושה כליברל זה לרוקן את המדינה מהאור הדתית שלה, כן? מדינה היא תוצר של הסכמה רציונלית בין בני אדם, וההסכמה הזאת, מה שמעניין בה, היא קובעת גם את הגבולות של הפעילות הריבונית. כן?
ולכן למשל הריבון אין שום לגיטימציה להיכנס לשאלה במי אתה מאמין ואיך אתה מאמין ומה אתה מאמין. כן, או באיזה מדע אתה מקדם, או מה הביולוגיה שלך, וכו' וכו'. לכן אני חוזר ואומר, כשאנחנו מעיינים בהובס, אנחנו רואים שבעצם יסודות המחשבה הליברלית נמצאים כבר אצל הובס, למרות שהוא במונחים חוקתיים, קלאסיים, הוא לא ליברל. התוצר שלו זה איזה שלטון אבסולוטי, שלא בנוי על רעיון הדמוקרטיה. הוא אגב חושש מאוד מחילופי שלטון, ממפלגות. כל הדברים האלה נראים לו דברים שהם מוליכים למלחמות אזרחים בטוחות. זאת אומרת, המעבר ממפלגה למיליציה הוא די קל, מבחינת הובס. כן, בבקשה. נכון. מצד אחד הוא אומר שזה מצב מאוד קשה ושנתינים שמתת את הכוח לריבון. מצד שני הוא כאילו של לתמוך בזה שצריך להיות מלך והמעבר בין המלכים הוא כן נכון. ברור. אז הוא מבחינתו, הספר שלו סותר את עצמו בתוך הספר, הוא לא נתן איזשהו לא, מה שהוא יגיד זה ככה, זה רציונלי לבני אדם בשם השלום והביטחון והשקט, לתת את השלטון לריבון מה שנקרא נאור, כן? וזה חשוב להם לתת גם לריבון הזה להסדיר באופן קבוע את אופן חילופי השלטון שהוא כבר לא יהיה שם. כי זה רגע מאוד מסוכן לכל מדינה, רגע של חילופי השלטון. כן, כמו שאנחנו יודעים, בכל מדינה זה רגע מאוד מסוכן. איך שלטון מתחלף, בלי שפיכות דמים. אבל צריך להבין, הטראומה של הובס זה מלחמות אזרחים. אין דבר יותר גרוע, אולי הוא צודק בזה. כן, מבחינתו, אין דבר יותר גרוע ממלחמת אזרחים לקיום האנושי. היא הרבה יותר אלימה, היא הרבה יותר אכזרית מכל מלחמה שהוא מכיר. כן, כי היא מפוררת את המרקם הבסיסי של הקיום. כן, בבקשה. כי הריבון הדתי לא שואב את מקור סמכותו מרעיון האמנה. לא כולם מאמינים באל. ולא כולם גם מאמינים באל בתיאור המאוד מסוים של האל הזה. כן? נניח שיש לך פרוטסטנטים וקתולים במקרה של הובס וכולי וכולי בתוך מערכת אחת. הדבר האחרון שתרצה זה שהכנסייה תיתן פה את הסמכות למלך. מכוח הדת. כן? אני רוצה... כן, בבקשה. בסדר. בסדר. אני רוצה קצת להיכנס לדיון ביקורתי סביב כמה מהנחות היסוד של הובס. והדיון הראשון הוא האם הובס מביא נכון ולעומק את משמעות המעבר מהמצב הטבעי למצב הפוליטי ומה הוא עושה, מה התפקיד שלו. והנה אני אתן לכם תמונה אלטרנטיבית שמתארת לא פחות טוב את הסיפור הזה. יכול להגיד, מה שמוביל אנשים מהמצב הטבעי למצב המדיני, זה חיפוש של הקשר משמעות מעבר לאופק חייהם. או אני אנסח את זה ככה, דווקא הדחף שלהם לקורבן. כן? הדחף, דהיינו שמה שהמדינה עושה זה לא להגן עליך ממוות מוקדם ומפחד ממוות מוקדם, לא. אלא זה להתגבר על בעיית המוות על ידי השייכות שלך לגורם שהוא על זמני, מעבר לאופק חייך. אפשר להגיד,
יש יש המדינה במובן הזה היא מזבח, עוד לא נבנה. אתה יכול להגיד בטענה אנטי-אופסיאנית, אתה אומר תסתכל על תו, אין שום דבר רציונלי בהתנהגות מדינתית. זה לא רציונלי שאנשים שופכים דם על בשדות הקטל. אם מה שמחפשים זה ביטחון ושלום, כל הסיפור הזה הוא לא רציונלי בכלל. הם מחפשים משהו אחר, הם לא מחפשים ביטחון ממוות, הם מחפשים להתגבר על בעיית המוות. אגב, אני רוצה להעיר, אחד הדברים המאוד מעניינים שאופס חשב שמדינה לא יכולה לעשות זה לגייס. וזה נובע מהלוגיקה הבסיסית של המבנה המדיני עצמו. כי אם תפקידה של המדינה הוא להגן על חייו של היחיד, היא לא יכולה לטבוע ממנו בכוח, לגייס אותו בכוח, להקריב את חייו. ולכן צבא במובן הזה צריך להיות וולונטרי. אבל יכול להיות שהובס לא מבין את החיה האנושית במובן הזה. הוא לא מבין את העוצמה של הקריאה לקורבן כסוג של התעלות על המגבלות האנושיות. נכון, אבל הנה, מדינת הלאום היא... מדינת הלאום הגיעה יותר מאוחר. כן, אבל היא משקפת משהו בבסיס המוטיבציה האנושית הבסיסית שהובס לא לוקח בחשבון. כן? עכשיו, אתה יכול להגיד, תשמע, זה נכון, הובס רואה בדחפים האלה, במובן מסוים, בדחפים האלה כדחפים כדחפים מסוכנים, אבל אי אפשר לדחוק אותם. הם יחזרו ויעלו. או ניקח שאלה אחרת. מסתבר למשל שאנשים, מה זה הדחף לקיום? מסתבר שאנשים יכולים להקריב אינטרסים בסיסיים שלהם לקיום בגלל שאלות של השפלה וכבוד. יכול להגיד שהמקור העמוק ביותר, ואני חושב שבזה זה יהיה נכון, המקור העמוק ביותר לאלימות זה לא פגיעה באינטרסים, זה פגיעה בכבוד. כן, אנשים עושים טרייד-אופס מאוד מסובכים. הם עושים חליפין מאוד מסובכים בין אינטרסים לכבוד. כן, בלי להיות יותר מדי פוליטי, או בלי להמדיע, אנחנו פוליטיים כי זה שיעור במחשבה מדינית, אבל אני לא רוצה להביע עמדות פוליטיות, זה לא התפקיד שלי. בשיעור כזה, ויש פה עמדות מרובות, אבל אם אני יכול להביא דוגמה ישראלית, זה מאוד מעניין. יש לך מצבים שבהם מפלגה מסוימת תטיב עם האינטרסים הכלכליים של שכבה, נגיד שכבה של המעמד הנמוך, אבל המעמד הנמוך לא יצביע למפלגה הזאת בגלל שהוא חווה אותה כמתנשאת. לא יודע אם אתם מכירים מצב כזה, נניח היפותטית. למה? כי מה שמפעיל בני אדם הרבה פעמים זה לא אינטרסי, במובן האופסיאני של המילה. כן? שאלות של כבוד, של משקל. באמת, יש משהו, בוא נגיד ככה, יש משהו שטוח או לא מורכב, אם נרצה, באנליזה של המוטיבציה הבסיסית שעומדת בבסיס היחידה הפוליטית, איך שהובס מתאר אותה. זאת הערה ראשונה. הערה שנייה, לא פחות חשובה, היא הערה שקשורה למושג החירות. איך שהובס מבין אותו. הובס אומר, במצב הטבעי בני אדם הם בני חורים. לא רק זה, יש להם זכות לחירות מלאה. דהיינו, כן, כשהובס מגדיר, אני אקרא את ההגדרה המעניינת שלו למושג החירות, הוא אומר חירות מהי. אחרי שהוא מגדיר את הזכות הטבעית, בפרק ה-14 של הספר שלו, הלוויתן, אומר חירות מהי,
הוא אומר, בשם חירות יצוין, על פי הוראתה הנכונה של המילה, היעדר מעצורים חיצוניים. מה זה חירות? זה היעדר מעצורים חיצוניים. מעצורים אלו עלולים לעתים קרובות להשבית חלק מכוחו של אדם לעשות דבר שהיה רוצה לעשותו. כן? חירות זה מעצור חיצוני ליכולת הפעולה שלך. אבל האמת, בתנאים יותר מסובכים, חירות היא מצב עניינים כזה שרק החברה מאפשרת אותו בצורה מלאה, כי חירות זה מימוש, אפשרות מימוש של אופציות חיים מגוונות. אבל אופציות חיים מגוונות הן תלויי מציאות חברתית מורכבת. כן, למשל, אם אתה חופשי להיות מוזיקאי או להיות מדען. נניח, כן, אבל מוזיקאי ומדען כאופציות חיים משמעותיות, הן תלויות מוסד, הן תלויות מוסדות חברתיים מאוד מסובכים. דהיינו, היחס בין חירות לחברה הוא הרבה יותר מורכב מאיך שהובס מתאר אותו כשאלה. אנחנו כבר, אם נמשיך לדבר על עוד ביקורות, אנחנו בגלל הדיון המוקדם שלנו דיברנו על הביקורת האנרכיסטית על הובס, הטענה שבעצם הלוויתן הזה מאיים על חברי המדינה בצורה הרבה יותר משמעותית ממה שכל אחד מהם איים על השני, והטענה השנייה הייתה שמה שעשינו זה לא יצאנו מהמצב הטבעי, אבל שדרגנו אותו למצב בין מדינתי, כשאלות מעניינות על המחשבה של הובס. כך שיש לנו, והבעיה האחרונה והחשובה ביותר, זה בעצם התיאור של היחידים הפרה-חברתיים, הפרה-מדיניים, איך שהובס מתאר אותם, כאנשים עשויים. תראו, לא ברור שאפשר למשל לפתח חוזה בלי שפה. כן? עכשיו, איך יחידה, יש יחידה לשונית במצב הטבעי הזה? כך שיש לנו, יש לנו שאלות עמוקות שהתמונה של הובס מעלה, אין לגבי טבע האדם, אין לגבי הדחפים הבסיסיים שמניעים את האדם במצב הפוליטי שהוא נמצא, אין לגבי מושג החירות של האדם, אין לגבי השאלה של מידת הרציונליות במונחים של הובס עצמו במעבר מהמצב הטבעי למצב המדיני, ואין לגבי השאלה של היחס בין האדם והחברה מבחינת תפיסת הזהות במרקמים הכי בסיסיים של הדחפים שלו, של מי הוא ומה הוא. זאת אני במובן מסוים מנסה לעצב תמונה ביקורתית יותר רחבה שנגזרת מהובס. מה שנעשה בפעם הבאה, נלך להוגה מסוים שגם לוקח ברצינות את שאלות המצב הטבעי, המצב המדיני, אבל יש לו עמדה אחרת לגמרי, והוא במובן מסוים אבי הליברליזם הקלאסי, וזה ג'ון לוק. ואני מבקש שתקראו את האיגרת שלו על הסובלנות. האיגרת הזאת של לוק היא איגרת חשובה בתולדות מושג הסובלנות. אנחנו נעסוק עכשיו בקטגוריה של מה זה סובלנות פוליטית ואיך הובס מפנה אותה, וניכנס גם למושג הרבה יותר רחב של דוקטרינה של זכויות. זכויות קניין, זכויות טבעיות, כל השאלות האלה שהובס, שלא קובר עליהם. אז מה שנעשה פעם הבאה זה קצת השלמה לדיונים שלנו על הובס, וקצת השלמה והמשך דיון בתוך המחשבה הפוליטית של לוק, כמי שנמצא באותה שאלה שהובס מציב. דהיינו, מה הלגיטימיות של ריבון
ומה גבולות הפעולה של ריבון בהתאם לתנאי הלגיטימיות שלו. שיהיה לכם חג שמח, ונתראה ב-26 לאפריל, וזה בטח תבואו בכוחות מחודשים.